שאלה. יצא זה בפוטרי לפעמים. פאפי, גיטו עליה, גיט. לא, בן, בן. בגי, אבל גם גיט. זה גיטו עליה. סאב קלמן. יק מהשנדיה. בק, בק, בק. את שלושה לזביר מי זה קפטיו שונוס. אה. אני הייתי קורטה, אה, זהו. אם את התקרבי. נו. רגע, לא. אני לא מרגיש שאני מסלם אותה. סבא? סיוט את הכס. משקה בטעם ענבים. שמלתי שם שם. שוב אתם בתוכנית, צלם את המומחה. נסביר לכם על המצלמה שלכם, שתעשה עוד...